שבאת קושה ולכות, אלא מכל, מלכתה, שירתה, שבחתה, ונחמתה, דברן בעלמה, ולא אמן. שיהיה שלום הרבה משמיה, חיים וצבא, משואה, מלחמה, צדבה, רפואה, גולה, שיחה וחפרה, רבע והצלה. לנו, פעמו, ישראל, ומלוא אמן. עושה שלום ומלומה, וברחמה, נעשה שלום עלינו. ברוך פעמו, ישראל, ומלוא אמן. אוקיי, אנחנו, עד מתי? 540. נגיד קצת אור החיים הקדוש בפרשת ואתה תצווה. היום היה הילולה של משה רבנו, זין אדר. זין אדר, הילולה של משה רבנו. יש משהו מעניין, מדברים על זה, הבני ססחר וכולי, למה אנחנו יודעים והילולה של שאר הצדיקים עושים הילולה. רק אנחנו עכשיו היינו פה, רבי יצחק אבוחצירא, תזמורת והכל, וכך עושים בל"ג בעומר. האמת היא של"ג בעומר, בהלכה היבשה, זה לא בדיוק בגלל ההילולה. בגלל שאז הפסיקו למות תלמידי רבי עקיבא. אבל בקבלה זה ידוע שזה קשור להילולה של רבי שמעון. ולמה בדיוק בהילולה של משה רבנו זה הפוך? החבר'ה קדיש הצמים, יש הרבה יהודים מרשמיים שצמים, ועד כדי כך שאמן הרשע ימח שמו בחר בחודש אדר בגלל זין אדר, כי זין אדר נפטר משה רבנו, אמר זה חודש רע לישראל חס ושלום. למען האמת, למען האמת כתוב שחודש אדר באמת לא היה חודש טוב, באמת לא היה חודש טוב. זה לא כמו חודש ניסן, שהחודש הזה לכן, זה מאז ומקדם, זה חודש טוב לעם ישראל. זה לא רק ביציאת מצרים, גם לפני יציאת מצרים. כמו שאנחנו בהגדה של פסח אומרים כל מיני דברים, שזה כבר עוד מלפני זה הרבה לבן שרדף אחרי יעקב, השם הזמין שזה יהיה דווקא בליל הסדר, כי אז זה שיחק למזלו של יעקב אבינו. וככה כל מיני דברים עוד אצל אברהם אבינו והכל, החודש הזה לכם בבריאת העולם זה בטבע ככה. בטבע, במזל של ישראל, זה חודש טוב לעם ישראל. אבל חודש אדר זה לא בדיוק. זה מהחודשים כאילו הלא טובים באורגנל לעם ישראל, אבל בחודש הזה אשר נהפך מיגון לשמחה, מעבר ליום טוב. אנחנו רואים את זה גם כי חודש ניסן, במי שיודע, בצירופי החודשים יש הרי 12 צירופים. אתם יודעים שיש 12 צירופים בשם הוויה. זה בכל חודש וכל שבט ובעצם כל שעה ביום. כל שעה ביום יש העניין שיש 24 שעות. שם אדנה, שם א' ד' נ' י' זה יש בזה 24 צירופים, כל שעה מאיר צירוף אחר. בשם הוויה יש לזה רק 12 צירופים, כי זה רחמים, זה רק ביום. אני אשאל אתכם חידה. אני אשאל אתכם שתי חידות. חידה אחת, פרשיות השבוע, תרומה, תצווה. אני, מי שיודע, יכול להגיד כמה היו אבני שוהם. לא, זה אבני מילואים. כמה אבני שוהם? כמה? שישה. שישה? זה לא שמעתי אף פעם. מה? אני חושב שלושה. הוא ענה נכון, ומעט אנשים עונים ככה. בדרך כלל רוב אנשים עונים שתיים. במקרא מלא, דיבר הכתוב, את שתי, ולקחת את שתי אבני שוהם. יש שתי אבני שוהם. אבני מילואים יש 12, זה על החושן. אבל על האפוד יש שתי אבני שוהם. אז אם כן, מה החידה שלי שאני קושר לזה שנים, ומעט מאוד אנשים עונים את האמת שיש שלוש, איך זה? הרי אני מוכן מזמן לקיים מצוות עשה, שם זה ודקום מודעת מזיקה. כי אתם מצוות עשה. שמעתי את זה בגלל זה, זה קשור לשלשות. כי אחד מאבני מילואים זה גם כן היה שם. אני שאלתי חידש, מה שאני שואל הרבה שנים, שאל אנשים כמה יש אבני שוהם. התלמידי חכמים הכי גדולים עונים שתיים. מקרא מלא דיבר הכתוב ולקחת את שתי אבני שוהם.
אבל היה שלוש. כי אחד מאבני מילואים זה גם היה שום. תרשי, שום וישפה. אני כבר חידה שאני שואל כל השנים, כמה יש אבני שום? אני עם שתיים, אני עם שלוש. השואב שנמצא בחושן הוא לא בכלל השתיים? לא, לא. יש שתי אבני שום זה של האפות. עכשיו, החושן לא. יש 12 אבני מילואים. זה אותו סוג אבל. זה אותו סוג, כן. כן, כן, זה שום. שום, okay. כנראה שכן. אני לא בדקתי, לא הייתי שם, אני חושב שכן. שום, זה סוג אבן שזה שום. יש היום כל האבנים האלה, יש הרבה אנשים מחזיקים את זה לסגולה. כי רבנו בחיה, בספר שלו, הוא כותב כל אבן יש לזה סגולה אחרת, יש הרבה אנשים מחזיקים את זה. לא, זה בפשטות אותו דבר, כן? זה משפיע על הרוחניות של הבן אדם. על הרוחניות, על המזל, כל אבן יש לו משהו אחר, רבנו בחיה אומר את זה. אבל בכל מקרה, אז יש שתי אבני שוהם, מה שאנחנו יודעים, אבל יש עוד שוהם, כי אחד מה-12 אבנים של המילואים זה גם כשוהם, תרשיש ושוהם וישפה. עכשיו ככה, שוהם אותיות משה. מה רציתי להגיד? התחלנו לדבר על זה... על היסד של משה רבנו. היוצא של משה רבנו. יש שאלה שהבני ססחר, והרבה שואלים את זה, למה אנחנו יודעים, אילו לו, תשים תזמורת והכל, בהילולה של משה רבנו זה לא בדיוק. אפילו דוד המלך יש על מה עושים. דוד המלך זה בשבועות. כי עושים את זה. כן, אבל בסדר. אבל דוד המלך זה לא שייך לצום. אבל פה משה רבנו צמים. החבר'ה קדישה צם, הרבה אנשים ירא שמיים צמים. ובהילולה של הרשב"י שמחים. אז הזכרתי שההילולה של הרשב"י זה לא רק בגלל זה, גם בפשט גם כן, כי אז הפסיקו למות תלמידי רב עקיבא. אבל בקבלה זה בגלל זה, ויודעים. אז מה ההבדל? אז הבני ססחר אומר שזה קשור ככה. הוא אומר כי בהילולה של משה, מתי משה רבנו נפטר, אז היה אז שנשתקחו הלכות בימי אבלו של משה. 3,000 הלכות נשתקחו בימי אבלו של משה. וזה היה צער גדול. העיקר, הכל זה סביב התורה. אם נשתקח חלק מהתורה זה צער. ועד היום זה נשאר צער. ולכן באמת, באמת אמן בחר קורה בזה חודש רע. אבל במתי רבי שמעון בר יוחאי נפטר, התגלה היתרה. התגלו סודות התורה. אז ככה זה שמחה, הכל זה סביב התורה. יכול להיות אותו צדיק נפטר וזה הילולה תזמורת, ויכול להיות צדיק נפטר וזה הפוך. הכל זה סביב התורה. בכל מקרה, ככה אומר בני ססחר. אני אגיד משהו מעניין, יש הבדיחה הידועה שאומרים, אמן, חז"ל באמת אומרים, רואים באמת שזין אדר קשור לנס של פורים. באמת זין אדר קשור לנס של פורים, ומאיפה רואים את זה? כי חז"ל אומרים, הוא בחר כי זין אדר משה רבנו נפטר, אבל הוא לא ידע שמשה רבנו גם נולד. אז רואים שזין אדר זה בעצם מקור של הישועה. זה נולד, וזה לא רק נולד, בעומק, בחסידות, זה באמת, כי היום הפטירה של הצדיק זה יום לידה, ההילולה זה יום לידה. אז בעצם זה יום מזל. בכל מקרה לענייננו אומרים, למה המן הרשע, מח שמו וזכרו, אז בחר ביום אחד לחסל את עם ישראל, להשמיד ולהרוג ולאבד, למה לא עשה כמו היטלר, עשה את זה מח שמו ככה, למה צריך ביום אחד? אומרים העולם, כי הוא פחד שאולי יצליחו בסופו של דבר לבטל את הגזרה, ואז עם ישראל יחגגו, לא רצה שיחגגו איזה חודש. רצה, הוא לא פרגן לעם ישראל חגיגה יותר מיום אחד. ולכן עשה את זה ביום אחד. אבל לא הלך לו, קודם כל יש יומיים. ואחרי זה עשו מי שנכנס אדר כל החודש. והחודש אשר נפח, כך היה עטר צבי מזידי צ'ויב, לא אמר תחנון כל חודש אדר. אמר לה, שואל ומשיב, רבי יוסף שאל נחנזן, אמר לו, זה כי כל החודש חג. אומר, איפה זה כתוב? אומר לו, זה פסוק מפורש. אומר, כן? אומר לו, איפה? זה בתנ"ך. אומר, אני יודע כל התנ"ך בעל פה, אין כזה פסוק. במגילת אסתר, החודש אשר נפח, מיגון לשמחה, מאבל ליום טוב. באמת חז"ל אומרים, בשמחה זו יום טוב. לכן מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, זה עניין של יום טוב, שזה כל החג. ובאמת כתוב אחד במשנה, אין בין אדר ראשון לאדר ב', אלא כל הדברים, המגילה וכל הדברים. באמת כבר שואלים, אז מה נשאר לך עוד? כל הדברים זה רק באדר ב'. אבל העניין הוא, נכון, המצוות המעשיות זה רק באדר ב'.
אבל הקדושה החודש והשמחה של החודש זה אותו שמחה באדר א' כמו אדר ב'. זה היום הזכרתי את זה בהלכה ברבי יבון בקצרין, הזכרתי מאמר העולם. התחלתי עכשיו ככה, ככה תמיד אני אומר הלכות פה ושם, עכשיו התחלתי מההתחלה, אז דיברנו, התגבר קרי לעמוד בבוקר לעבודת בראש, יהיה מאור השחר, אגם מגיע רמה, אבל על כל פנים לא יאחר זמן התפילה שהציבור מתפללים, אז זה מניע ספרדי. אמרתי שספרדים צריכים לקום לפני עלות השחר, אשכנזים יכולים להקל, כי הרמה אומר, על כל פנים לא יאחר זמן התפילה שהציבור מתפללים. אבל היום בכלל אפשר להקל, כי היום זה עם החשמל והולכים לישון מאוחר, אז היום זה לא בדיוק אותו דבר. אז אחרי זה הרמה מתחיל, מי שרוצה לדעת סתם ככה דבר מעניין, הרמה, למה עשה הרמה ספר, הספר שלו, שזה בעצם הגאות על מרן. מרן הבית יוסף עשה שולחן ערוך, והרמה בא ועשה ספר הגאות על הזה. ואפילו היו כאלה שכעסו על הרב עובדיה, היו אשכנזים כאלה שלא הבינו אותו, שהוא קורא לזה, הוא ועוד כאלה ספר מנהגים. אבל למען האמת, למען האמת זה לא סתם, הוא באמת קרא לזה לא סתם. אז אני אסביר לכם מה זה, שזה בעצם באמת ספר מנהגים, אבל אני אסביר לכם מה זה הספר מנהגים. כי לכאורה זה הלכה, מה הקשר למנהגים? צריך לדעת איך זה, איך זה נולד הספר הזה. הרב מכיר את זה בטח. זה הרב מכיר את הסיפור. אני מכיר את הסיפור, הסיפור. שהוא ביקש רישות ממרן השולחן ערוך. לא, אבל יש פה... לא, זה הסיפור. הגיע אליו בצפת, ככה ידעו. אני לא יודע אם זה נכון, אבל זה אולי הגיע בדרך נשמתי משהו. כן, אבל לא, אבל יש סיפור ככה. הרמה הגיעה לקרקה, עיר ואם בישראל, עיר הבירה של פולין. והרמה הגיעה שמה, ושם היה מנהג מוזר כזה, שכל בוקר אחרי שחרית, הגבאי מכריז כל הרשימה שאנשים הלכו למקווה בלילה. וכולם אומרים, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. הרמה הסתכל, איזה זמינה, איזה פריצות זה. מספרים, זה כתוב בהלכה שצריך להיות בצניעות, ופה מספרים מי שהיה במקווה בלילה, וכולם אומרים, מזל טוב, ומברכים שיצא מזה משהו וזה. הרמה קרא לגבאי, לשמש הזה, אומר לו, מה זה הדבר הזה? מה זה הפריצות? אומר, זה מנהג פה, הרבה שנים, לא אני עשיתי את זה. אומר, איך אומרים, הרב עובדיה גם כן היה מצטט את זה לפעמים, מנהג אותיות גיהנום, באמת מנהג ישראל תוראי, אבל לפעמים יש מנהגים שזה אותיות גיהנום, ואומר, מי היום? לא רוצה לראות את זה יותר. לא רוצה, השם ישמור, לא רוצה לראות את זה. אוקיי, בסדר, הוא הפסיק. הרב החדש אמר, לא, אז לא. עכשיו, אחרי כמה שבועות, לא יודע מתי, היה איזה מישהו שהוא נסע לעסקים, הוא נסע למרחקים, והוא לא היה שם בקרקה, מתי שהרמה הגיע, וביטל את המנהג והכל, והוא חוזר, הוא לתמו יודע שאשתו הייתה במקווה בלילה, שהוא חזר, והוא מחכה בבוקר לשמוע, לקבל את תשומת לב שלו, שהשמש מכריז את השם של אשתו, וכולם אומרים מזל טוב. אין קול ואין עונה. הוא ניגש לגבאי, למה לא אמרת את השם של אשתי? אתה משהו מקפיד עליי, על אשתי? הוא אומר, לא, שני דברים. דבר אחד, אתה לא היית פה, הרב החדש, אתה רואה פה, הוא ביטל את המנהג הזה. ועוד דבר, נגיד לך את האמת, כי אשתך לא הייתה במקווה אתמול. פעם זה היה הכל בתיאום עם השמש. השמש היה יודע מי היה במקווה, מי לא. מה מתברר? למה היא לא הלכה למקווה? נשים דתן קלות. היום הנשים יותר חזקות מהבעל אפילו. אבל פעם זה היה ככה, נשים דתן קלות. ולכן היה המנהג הזה כדי להרתיע אותם שידעו שיודעים הכל, כולם ידעו אם היא הייתה במקווה או לא. אבל אחרי שהיא שמעה שאין כבר את המנהג הזה והיא הייתה קלת דעת כזאת, אז היא אמרה, אני כבר לא צריכה ללכת למקווה, בעלי לא ידע ואף אחד לא ידע. ואז הסיפור הגיע לרמה, הרמה כבר הבין למפרע למה היה המנהג הזה, וכאילו ממני שאני ביטלתי את זה יצאת תקלה. הרמה לקח את זה ללב, אומר, אני ביטלתי מנהג ישראל, כך, עכשיו הוא התחיל להבין מה זה מנהג ישראל, שאפילו שזה נראה לפעמים מוזר, אסור לזלזל.
אמר, אני צריך לעשות תשובת המשקל, לעשות ספר, אני אעשה ספר אוסף של כל מנהגי ישראל. לדעת שזה שולחן ערוך ממש. ואז זה הספר הזה. אז מה זה אומר? אז אני אסביר לכם איך זה עובד. נכון, כל מנהג צריך לכבד. אבל יש מנהג שיש לזה תוקף הלכתי. ויש מנהג שאין לזה תוקף הלכתי. איזה מנהג יש לזה תוקף הלכתי? ההלכה אומרת, דברים המותרים ואחרים נהגו במסור, אסור להתירם בפניהם, אה? אנחנו כרגע בסוגיות האלה. עכשיו בסוגיות האלה. סוכים דפנים. זהו. דפנו, סליחה. עכשיו אני אשאל גמר. מה זה אומר? דבר שיש לזה תוקף שורש בהלכה, רק זה לא נפסק ככה. זה לא נפסק ככה. יש דעה שסוברת ככה, אבל רוב הדעות לא סוברים ככה, למעשה לא נפסק. אבל מכיוון שיש דעה כזו, ואחד נהג ככה, אז המנהג הזה מקבל תוקף הלכתי. אני, בפרט, אני לא מדבר דברים שבזמן חז"ל, שהיה באמת אחרי רבים להטות, נמנו וגמרו, כולם ישבו ביחד, אז ברגע שנפסק אסור להחמיר אפילו. ומי שמחמיר נקרא כל העובר על דברי חכמים חייב מיתה. אבל היום אין את התוקף הזה, אז גם דבר של אחורה לא פוסקים ככה, אבל מכיוון שיש דעה כזו, אז במקום שיש מנהג כזה, אז זה, יש לזה תוקף הלכתי. ולכן, אתם תראו, תמיד מרן אומר הלכה, הרמ"א לא בא להגיד הלכה לא ככה. הרמ"א מגיע שיש דעה אחרת. מרן גם כן מודה שיש דעה אחרת. מרן גם יודע שיש דעה אחרת. רק הוא, יש לו, לפי הפסיקה שלו, הוא לוקח את הפוסקים שהוא מכריע ככה. הרמ"א בכלל לא אומר שההלכה לא ככה, הרמ"א רק מצטט שיש דעה, ובסוף הוא אומר, ואחי נהוג, פה באירופה, במקרה פה באירופה, נוהגים כמו הדעה הזאת. למעשה בכלל לא היה צריך להגיד ויש אומרים, פה לא נוהגים ככה, אבל אם אין דעה כזו, אין איזה תוקף הלכתי. לכן הוא מביא שיש דעה כזו, ובמקרה פה נוהגים ככה, אז שתדעו שאתם צריכים לכבד את המנהג, כי יש איזה תוקף הלכתי. זה הסיפור, זה כל הסיפור של הרמ"א. אז איך הגעתי לזה אני לא יודע, אני חושב שזה כבר הזמן, אז אני רק אסיים עם זה. אז אדם שבא לשם, אז הוא צריך להחמיר על עצמו ולנהוג כמוהם. אז זה הכל הזה, מה? נכון, נכון, זה העניין. אבל גם אם לא, גם אין דרכתו לחזור, אז אסור לו להפגין. אסור לו להפגין שלא מתנהג, אסור להגיד, אסור לעשות בפרסיה. אם זה בפרסיה, זה אסור בכל מקרה. אז בכל מקרה, אז אנחנו נסיים עם הדבר הזה. היום, אני לא יודע איך אני הגעתי לזה, אבל בכל מקרה, היום היורצייט של משה רבנו, היורצייט של משה רבנו צריך לדעת, שצריך לדעת שזה יום גדול, ובזכות זה, זה יום שנולד משה רבנו, אז זה המקור של הישועה של פורים. השם יעזור שנזכה לפורים ונזכה לקבל את התורה מאהבה, תורה שבעל פה גם כן, זה העניין, ונזכה לכל הישועות.